סייעתא דשמיא, אנחנו יוצאים פרשת פנחס, יחסים מפרשת מטות, נדבר קצת משני הפרשיות האלה, נראה איך כל עניין ועניין יכול לחזק אותנו, לקרב אותנו לעבודת השם, נלמד ממעשה אבות סימן לבנים, ובעזרת השם שהקדוש ברוך הוא יוציא, שנזכה להוציא את ההנהגות הנכונות והטובות מכל עניין ועניין שנלמד היום. טוב. אנחנו כאמור אצלנו בפרשת פנחס, פנחס מעשה עילאי, מעשה גבורה, מעשה של מסירות נפש רק אדם שנמצא במקומות של סכנה, בלחימה, ב ב יכול ככה קצת uh, להבין, טיפה להרגיש מה, מה עבר אותו צדיק כאשר הוא נכנס ללא הארי נכנס למקום שהיה נמצא זמרי שהיה כרוך מסביבו בשומרים, בחיילים, באנשי, באנשי שבט שמעון שהם היו המדרשים מספרים שהם היו אנשים תקיפים וחזקים מאוד ומסופר על פנחס שככה חז"ל <coughs> מגלים לנו שלמה ייחסו אותו פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן להגיד לך מה אביו וסביב היו תלמידי חכמים, אנשי שלום, לא אנשי מלחמה אף הוא היה כזה הוא לא היה רגיל במלחמות, לא בחרבות, לא ב... אבל כאשר הוא החליט למסור את הנפש על העניין הזה של קידוש השם, הקדוש ברוך הוא נתן לו כוחות מעל הטבע. נתן לו כוחות מעל הטבע, וזה בדיוק העניין שמתקשר לפרשת המרגלים, שבאו המרגלים ואמרו, איך אנחנו יכולים, איך אנחנו יכולים להביא סם כל כך חזק כמו הקיני היבוסי, העמלקי, הענקים שהיו שם? זה לא, לא במציאות. בא פנחס ומראה לנו שאפילו אדם שלא שייך בו במציאות כוח, אדם שלא שייך בו במציאות גבורה, אדם שאיש טעם יושב או אלים, כשהקדוש ברוך הוא רוצה, הוא מאיר עליו כוח ועוצמה לבוא ולנצח כל אויב. העיקר זה העניין של הקדושה. כאשר אדם הוא משתדל ומתחזק לשמור על נאמנות לקדוש ברוך הוא, מילא הקדוש ברוך הוא ייתן לו להביס את החלש ממנו בקדושה. וכמובן שפה לא מדובר בחלש וחזק, פה היה מדובר באנשים טמאים, כן, אנחנו מדברים על יושבי כנען, אבל פה בעניין של זמרי, ידוע, ידוע שהיו פה ניסים גדולים שנעשו לפנחס, אנחנו ככה נמנה וננסה ללמוד מהניסים האלה, איזה דברים מופלאים הקדוש ברוך הוא עשה. אנחנו כל שנה קוראים, כן, על מה שעשה פנחס עם ארום אחרים, שרים את זה גם ככה לפני הבריתות מילה, אבל... בואו ננסה להבין דבר דבר מה קרה שם. הנס הראשון, מגלים לנו חז"ל שהוציא את שניהם יחד ולא פירשו בזמן שבא פנחס עליהם והרגם. שאילו היו פורשים, אסור היה לפנחס להורגם, והיה נהרג עליהם. נשמע לנו מוכר, אה? בן אדם הולך להציל נפשות בעם ישראל, אומרים לו, תשמע, אם המחבל הוריד את הנשק, כן? ומרים ידיים, ירית בו אתה רוצח, כן? אבל אם הוא עם הנשק עדיין, אז אתה לא רוצח. כן, ככה חכמי חלם קבעו שם בבית משפט. השם יצילנו מידם ויסלקם ברחמים מעל ארץ ישראל ומעל תושבי ארץ ישראל. על כל פנים, אה, מגיע פנחס, הוא יודע, ברגע שהם פורשים מהעבירה, והוא הרג... את, לפחות את זמרי, כי היית כוזבי זה משהו אחר, גויה, לא חייב מיתה עליה, אבל הוא יכול להתחייב בבית דין מיתה על זה. להבדיל, כן, מהמקרה שאמרנו, יכול להתחייב מיתה, למה? כי הוא לא היה חייב מיתה על פי דין תורה, אלא רק מצד הקנאות בשעת המעשה. הנס השני, שניתן לדיבור מפי זמרי וכוזבי, שאילו היו צועקים, היו מתאספים כל אנשי שבט שמעון, והיו קוראים אותם לגזרים, לא יאומן. הצליח להתקרב אליהם בלי שירגישו, הכניס את הרומח בלי שהם יוציאו מילה מהפה. זה הנס השני. הנס השלישי, שלא נשמטו מן הרומח, אלא נשארו כך, שהרומח דקור במקומות הזכרות והנקבות שלהם, וכך ידעו שהיו יחד. למה? יוכלו להגיד לפנחס, אתה לא הרגת אותם בשעת מעשה. אתה רק uh, כמו שעושים לשיפוד, כן? מתי שמכינים אותו לפני המנגל. הכנסת אותם ככה, חופשי. אלא לא, הנס היה שהוא הצליח להכניס את הרומח בצורה שלא תשתמע לשני פנים, שכך היה המעשה. הנס הרביעי שלא נשמט הברזל מן הכת, ולא נשאר הכת לבדו בידי פנחס. לכאורה הכת שהוא תופס עם הרומח מלמעלה, היה אמור ליפול, למה? הכת הזה לא בנוי להחזיק משקל של שתי אנשים. במקסימום ברזל ועוד מעט קצת משקל, הברזל של הרומח. אבל להכניס שתי אנשים לתוך הרומח הזה, ושהכת הזאת תצליח להחזיק, זה משהו שהוא לא היה בנמצא בכלל. וזה היה נס. הנס החמישי שבא להוציאה מן האויל. כן? ידוע שהוא תפס אותם ככה, בצורה כזאת. עכשיו, כשהוא בא לצאת מהאוהל, אם האוהל היה בגודל הסטנדרטי שלו, אז הוא היה צריך להתכופף ולהוריד את הרומח. מילא, הם היו נשמטים לו מהכת, אלא הקדוש ברוך הוא וה... עשה נס והגביה את האוהל, ככה שהוא יכל לצאת איתם ככה מהאוהל בלי להתכופף. הנס השישי, שהקדוש ברוך הוא נתן לו כוח בזרועו שהיה יכול להחזיקם ולסובב עמהם. בכל מחנה ישראל שהיה מהלך ג' פרסאות. לא יאומן כי יסופר. הזכרנו מקודם, איש תם יושב אוהלים, יושב, אביו היה תלמיד חכם, כהן, הוא תלמיד חכם, הסביב, אהרון הכהן, הקדוש ברוך הוא נותן לו כוח להרים שתי אנשים ביד אחת. להבדיל, קחו בן אדם שלא רגיל ככה במשקל וזה, תתנו לו להרים ספר תורה שהוא אף פעם לא עשה הגבה של אשכנזים. להבדיל, כן? שעכשיו בדיוק הוא נפל על תחילת פרשת בראשית, או ספר דברים, שככה המשקל נוטה בצורה קיצונית לצד כזה או אחר. תשימו לב איזה קושי יהיה לאותו לא אדם להרים. למה? כי יש לו משקל אחד על יד אחת. הרבה יותר קשה להרים משקל כבד על יד אחד מאשר על שתי ידיים. ופה הוא מצליח להרים שתי אנשים ביד אחת. הנס השביעי שהיה מסובב אותם ביד, ביד ימינו לעיני כל קרוביהם. נו ו? אבל לא יכלו לעשות להם שום נזק, לא יכלו לגעת בו. וזה דבר שהוא פה פלא לפלאים, כי שבט שמעון היה קנאי. שמעון שלי, השבט השמעוני, היה קנאי, כמו שהזכרנו במעשה, המעשה שהיה עם שמעון ולוי ושכם ודינה. כמה שהם כינו למה שעשו לדינה, על אחת כמה וכמה שפה מדובר על הנשיא של השבט שלהם. לא סתם זה הנשיא, זה היה אז אחד מהזקנים הגדולים שהיו אולי עם ישראל, אולי הזקן שבכולם. הרי ידוע שבא זמרי לקוזבי ואמר לה, אני יותר גדול ממשה. למה? מה הטענה שהייתה לו שיותר גדול ממשה? אומרים שזמרי, המדרש אומר, זה היה שלומיאל בן צורישדי, שהיה מיוחס לשמעון, בנו של שמעון, היה בן 250 שנה. אומר לה זמרי, אני יותר מבוגר ממשה, אני מיוחס ליעקב אבינו יותר ממשה. ודבר שלישי, שהוא... השני שבשבטים, הראשון זה ראובן, שמעון זה השני, לוי זה השלישי. משה רבנו בא מהשבט השלישי, אני בא מהשבט השני. ככה הוא הצליח לשכנע אותה. וכשאנחנו מדברים על אותו זקן מופלג שהיה גם אב בדין, והוא היה משבט שמעון שהיה קנאי, אז תשימו לב כמה ניסים ונפלאות נעשו פה. משהו שלא יאומה. נכנס ל... נדמיין לעצמנו עכשיו, להבדיל בן אדם נכנס, איזה אזרח, מ, לא יודע, מבני ברק, נכנס, כן? מצליח לתפוס את סינואר, להבדיל, כן, להבדיל בין הטמא לטהור, מרים אותו על רובח, ומתחיל להסתובב איתו בכל עזה. זה משהו שפלא שאי אפשר, אפשר להבין, אי אפשר שלא ממחישים את זה לדברים שהם קצת בזמננו, אנחנו מצליחים להבין מה היה שם. ו... הקדוש ברוך הוא לא נותן להם כוח להגיב, לא נותן להם כוח. אין להם שום פתחון פה עליו. הנס השמיני, שנתחזק ברזל הרומח ולא נשבר מכובד המסע בקצה הרומח. אז מקודם הזכרנו שהכת לא נשברה, זאת, זאת שמחזיקה את הברזל, אבל גם הברזל לא אמור להחזיק משקל כזה של שני אנשים, זה גם נס שהוא לא נשבר. הנס התשיעי, שנתארך הברזל ששניהם נשחלו בו ולא נשמטו. הרי הרומח לא היה כזה גבוה כדי להכיל שתי, שתי בני אדם. הקדוש ברוך הוא עשה נס, שימו לב, שידד את כל מערכות הטבע, הגביע את האוהל, הגביע את הברזל, החיזק את הכתות. הנס העשירי, שבא מלאך והפכם האישה למטה והאיש למעלה, כפי שהיו בשעת העבירה. כן? אז מפה, אין מפה יותר מדי מקום להאריך. העניין הוא כזה שהקדוש ברוך הוא הפך אותם אחרי הדקירה. כדי שיראו כולם שהם היו כדרך העולם ולא כדרך השיבוש. הנס האחד עשרה שנשארו בחיים עד שסובב אותם בכל מחנה ישראל, כדי שלא ייטמע פנחס שהיה כהן. ואם היו מעלים עליו, היה נטמע, נתמה... לא מתו. ככה היו מעורפלים, מטושטשים, מסתובב איתם בכל המחנה, ולא מתו. למה אם היו מתים, היה נטמע פנחס? הנס השנים עשרה, הנס השנים שנקרש דמם ולא נזל למטה ויש הורים שבא מלאך המוות והרג את אנשי שבטו כדי שלא יהרגו את פנחס אז יש הורים שאולי באמת הם כן ניסו להרוג את פנחס אבל התחילה המגפה ונעשה שם בעיות גדולות שנהרגו שם 24 אלף, 24 אלף, שימו לב על מחלוקת קורח ועדתו 250 ראשי סנדראות על, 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 על בעיות שהיו במשך הזמן במדבר כגון הבכייה שהייתה לדורות, מה שבחרו עם ישראל, הנחשים, השרפים סכום כזה של 24 24,000 איש שנהרגו במכה אחת זה אסון כבד מאוד, אסון כבד מאוד ולכן אנחנו אלה שנמנים על אלה שרוצים לעשות רצון השם, צריכים הרבה להתפלל על אחינו בית ישראל, כל אחד ואחד, שהקדוש ברוך הוא יעזור לעם ישראל שישמרו על הקדושה שלהם. לצערנו הרב, יש הרבה לא מודעים, הולכות איך שהולכות, לא מודעים, העץ שערה מטה אותם, כמו המשל הידוע על המלך העירום, שבאו הסוכנים הבכירים של... אותם אלה שרצו להוציא אותו עירום, ואמרו לו שהמלבושים שלו הם יפים מאוד והמלך ברוב ההבנה שלו להיות אדם מכובד קנה את מה שהם אמרו לו רק הוא לא שם, לדבר אחד, הוא לא שם לב לדבר אחד שהוא לא, לא לבוש בכלל שמו עליו לבנים ואמרו לו הנה אתה לבוש זה בא מחוסר דעת דעת קנית מה חסרת אדם שלומד תורה זוכה לקבל דעת שכל ישר יש אנשים שלא קיבלו את המתנה הזאת של דעת. יש גברים שלא הבינו איך הנשים שלהם צריכות להיות לבושות. יש נשים שלא מבינות איך הן צריכות להיות לבושות. אז לכן צריך להתפלל עליהם, כי אין חבוש מתיר עצמו בית העשורים. לכן אדם, ברוך השם, שיתפלל עם ישראל, בטוח שגם יסייע ויעזור לו. כשאתה עושה חסיד עם השני, הקדוש ברוך הוא עושה איתך גם חסיד. ברגע שאתה מפעיל את מידת החסד בעולם, ממילא היא מתחילה איתך ראשון. לכן אדם לא מפסיד. אדם שזוכה לעשות חסד, אדם שזוכה ללמד תורה, אדם שזוכה להתפלל על עם ישראל, אדם שזוכה לעשות בשביל זיכוי הרבים, אדם שזוכה לעשות למען החבר שלו אפילו בזה שהוא מחייך לו בבוקר ואומר לו בוקר טוב, ושהשם ישמור אותך לשכן, לחברים בעבודה, לחברים בישיבה. כל מקום שאתה הולך, תשתדל להיות מגדלור של נתינה. זה דבר שמשפיע לא רק עליך, על יוצא חלציך ועל כל עם ישראל. ולכן המתנה הזאת שקיבל פנחס להציל את עם ישראל, היה בגלל שהוא לא חשב על עצמו, הוא חשב על עם ישראל. חשב על עם ישראל, היה מוכן למות בשביל עם ישראל. כמה אנחנו צריכים לשמוח שיש כל כך הרבה מעם ישראל שמוכנים למות בשביל כל העם. אנחנו שומעים סיפורים על חיילים שאפילו שהלכו וסיכנו את נפשם והיו מוכנים למות כל רגע ורגע כדי להציל את יושבי בית ישראל ובסוף כהכרת הטוב עוד הכניסו אותם לבית סוהר והעבירו אותם חקירות וכאשר שואלים אותם מה, מה אתה אומר על מה שעשו לך רובם הגדול אומר אם היה תלוי בי והייתי יודע שיעצרו אותי הייתי הולך ועושה את זה עוד פעם עוד פעם, הוא מסכן את נפשו, אפילו שהוא יודע שיחקרו אותו על זה. זה מראה פה כמה, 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 ברוך השם, יש סנגוריה על עם ישראל, שיש יהודים כאלה שמוכנים למסור את נפשם בלי שיגידו להם, בלי שיגייסו אותם, בלי ש... לבד, מוכנים ללכת, למסור את הנפש, להגדיל את הראש, להבין שפה בעולם הזה, בפרט בארץ ישראל, ארץ ישראל שנקנית בייסורים. טוב, זה ככה... כי הכרת הטוב, אמרנו איזה נקודה קטנה. אבל צריך לדעת שכמו שיש חיילים בגשמיות, צריך שיהיה חיילים ברוחניות גם. ולכן עיקר התפקיד של החייל הרוחני זה שכאשר הוא מבין ורואה ושומע מה קורה, אסור לו לעזוב את חרב התפילה. איך אמר שם יעקב ליוסף, ואני נתתי לך שכם אחד על אחיך, אשר לקחתי מיד האמורי בחרבי ובקשתי. מסבירים חז"ל, מה זה לקחתי מיד האמורי? מה זה, מה זה שכם שהוא נתן לי... ליוסף? הוא אמר לו, אני לקחתי את זה בתורה ותפילה. חרב וקשת, תורה ותפילה. אז יש לנו חרב וקשת גשמיים, אבל צריך שיהיה גם חרב וקשת רוחניים. שיעקב אבינו רוצה לנצח את האויבים שלו, הוא ערוך לשני הדברים האלה גם יחד. ערוך למתנה, ערוך לתפילה ותורה, וערוך למלחמה. ככה זה הקונספט שעם ישראל צריך להיות בנוי ממנו. לא לפחד משום דבר. לא לפחד מלשמור על הקדושה, לזכות להיות בעזות הקדושה. לא לפחד, מה יגידו עליי, אני אוריד את הראש, מה יגידו עליי, אני לא אסכים לדבר עם נשים, אני אפנה לאישה בגוף של רבים ולא ביחיד, כן? לא להתבייש ממנהגי צניעות שההלכה קבעה אותם. למה שאתה זוכה לעזות הזאת דקדושה, אתה ממשיך עליך עוצמה, אתה ממשיך עליך ביטחון, אתה ממשיך על כל עם ישראל, ישועות גדולות. הנה פנחס אחד היה מוכן למסור את נפשו על הקדושה. עם שלם זכה מזה, עם שלם. בקנו את קינתי בתוכם ולא קיליתי את בני ישראל. ולא קיליתי. מי יודע, אולי עכשיו שאתה שומר את העיניים, ברגע הזה שהחלטת להוריד את הראש, שעברת ברחוב ועבר מה שעבר, אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא מכלה את החייל הזה, אני לא מכלה את הילד הזה בצפון. שמשמור איזה דברים שומעים, ילדים. יורים על מגרשי כדורגל, יורים על אנשים חפים מפשע. כל זה, כל זה, כל זה אפשר למנוע, רבותיי. אדם שיחליט וירגיש ויתפלל וייקח את הדברים לתשומת ליבו, יכול להשפיע אם לא על מדינה שלמה, יכול להשפיע על עיר, אם לא על עיר, על רחוב, אם לא על רחוב, על משפחה. לכן כל יהודי צריך להגיד לעצמו, בפרט אלה שלומדים את התורה הקדושה יומם ולילה, ודאי שיש לי את הכוח להשפיע. אני לא סתם יושב וגורס אותיות. אני פועל עכשיו בשמיים, שתבין מה אתה עושה. מילא אתה תאהב את מה שאתה עושה, וגם יהיה לך כוח וחשק לעשות את זה בכוח ובתמימות ובה, ובהתמדה. טוב, אנחנו ככה נתקדם. העניין הבא, זה כמו שהזכרנו, זה שהייחוס של פנחס באה התורה ומייחסת את פנחס לאלעזר ואהרון. הייחוס הגיע מכמה סיבות. סיבה, שנגיד אותה פשטות, שכולנו יודעים אותה ברש"י, זה שפנחס מקבל בתקשורת כל מיני זמזומים. מכירים את זה? כן, כמו שהזכרנו מקודם. אחרי שמסר את הנפש, אחרי שעשה מה שעשה, אחרי שהתפלל במסירות נפש, ואמר פנחס להתפלל ותיעצר המגפה, רק על המושג הזה אפשר לתת שיעור שלם. מה הוא התפלל? אמר פנחס אחרי שהוא הרג את זמרי וכוזבי, על אלה אתה רוצה לכלות עם שלם? מה בעצם הוא אמר פה? כתוב, אלוהים שלה שונא זימה, הקדוש ברוך הוא רוצה לעשות כליה, אבל המעשים שהיו לא היו מעשים בפרהסיה. ידוע שהעיקר שה הקטרוג שיש ממעשה זימה, שהמעשים נעשים בפרהסיה. אבל פה המעשים לא היו בפרהסיה, היו בצנעה. אבל בא זמרי ועשה את המעשה בפרהסיה. ועל זה היה קטרוג. בא פנחס לקדוש ברוך הוא ואומר לקדוש ברוך הוא, איך יכול להיות שאתה עושה דין בעם ישראל בגלל שתי אנשים? זרקו אותם ככה עם הרומח, ואז נשתכח הדין. לכאורה נשאלת השאלה, אדם גדול ככל שיהיה, איך, איך הוא יכול להטיח דברים כלפי מעלה? הגמרא אומרת שהיה חכם אחד, גמרא מסכת תענית מזכירה את זה, שהיה חכם גדול בשם לוי, שהיה בצורת בעם ישראל. והוא הטיח דברים כלפי מעלה, וכאשר הוא הגיע לאיזה סיטואציה בחיים שהוא היה צריך להשתחוות ולעשות קידה, אז הוא ככה לא הסתדר לו עם הרגל, ונשברה לו הרגל, נהיה מזה צולע. וחזרנו מספרים שזה וזה גרם. זאת אומרת, גם התרגיל המסוכן שהוא עשה, ההשתחוות הזאתי, אבל מה גרם לזה שהתרגיל לא יצא טוב? זה אותו הטחה שהוא אמר לקדוש ברוך הוא שלמה הוא לא מרחם על עם ישראל, למה הוא לא מוריד גשם, כן? כביכול הקדוש ברוך הוא עושה איזה משהו שלא מגיע. אז גם פה לכאורה פנחס בא ומטיח דברים כלפי הקדוש ברוך הוא. למה אתה עושה? למה אתה עושה מה, בשביל שתי האנשים האלה אתה ככה עושה בעיות? אתה ככה עושה מצייר את עם ישראל? ובאו מלאכי השרת לפגוע בו על התפילה הזאת. אבל הקדוש ברוך הוא אמר להם, הניחו לו, הניחו לו, כי הוא מסר את נפשו בשביל הקדושה של עם ישראל. הוא מסר את נפשו בשביל שלא יהיה חילול השם. אחד כזה, שמתפלל לכלל הציבור, אל תזיקו לו. זאת אומרת, אחד כזה, שמוציא מילים כאלה, ובאמת המילים האלה באים אחרי מסירות נפש כזו גדולה, ראוי שהוא יתקבלו דבריו. הקדוש ברוך הוא הסכים מה שהוא אמר וביטל את הגזירה. מבחינת צדיק עוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. ובאמת ראינו בספרי החסידות שהרבה פעמים מגיעים הצדיקים למצב כזה שהם חייבים, חייבים, חייבים לתלות את הדין בדברים הרבה יותר גבוהים. לפעמים רואים שהעם במצב כל כך ירוד וקשה להניע אותו מהמצב הרוחני שבו הוא נמצא עד כדי כך שלעורר עליהם רוח, תשובה וטהרה צריך לאחד את הרצון העליון שהתחיל כבר מחטא האדם הראשון. מה הכוונה? מסביר רבנו בליקותי מוהר"ן שאליהו הנביא בא ואמר לקדוש ברוך הוא, ענני השם ענני, שם עם נביא הבעל נעשה ככה הקדמה קצרה למי שלא אוחז עם ישראל, לצערנו, בתקופת אליהו הנביא, מלכות ישראל הייתה רחוקה מהקדוש ברוך הוא וחלק גדול מהעם היו עובדים את הבעל, היו כהנים, היו כהנים מסוימים שהיו עובדים את הבעל, את העבודה זרה. אליהו מושך את כל הכהנים האלה להר הכרמל, שם הוא עושה מבחן, אומר להם, אתם תצעקו לבעל שלכם, לעבודה זרה שלכם, אם יענה לכם ותראה דש מהשמיים ותאכל את הקורבן, אתם צודקים. אם יענה לי ואני אצעק לקדוש ברוך הוא ותורד אש ותאכל את הקורבן, אני צודק. הם עשו, הבינו שהם לא יכולים לא רק שלא להוריד אש, גם לא להצית אש. אז הם החליטו לשים שם, שם את תכיל בית העלי שהיה יהודי מומר, השם ישמור. ושמו אותו שם ככה בין, ה... בין העצים, ככה מתחת לקורבן שהדליק את האש, הקדוש ברוך הוא עשה נס. הביא נחש, תוך כדי שהם מתחילים לצעוק, והוא אמור להדליק את האש, הכיש אותו, הרגו אותו שם. טוב, אליהו הנביא מהתל בהם, הם מנסים ככה כל הבוקר להדליק את המדורה, לנסות לרמוז לו, לאלי הזה שיתחיל, לחיאל הזה שידליק את, ה, שידליק את האש, ולא הסתייע באדם, בא אליהו הנביא. וקרא לקדוש ברוך הוא בקריאה אחת, אחרי שהוא מסדר את המזבח, 12 חלקים כמניין שבטי ישראל, אומר להקדוש ברוך הוא, ענני השם ענני, וידעו כל ישראל כי אתה הסיבות את ליבם אחורנית. אני מגיע לסוף המימון. מה זה אתה הסיבות את ליבם אחורנית? זאת אומרת, אליהו הנביא אומר לקדוש ברוך הוא בורא עולם. יש פה עבירות, אבל הבא, השם בעבירות זה כביכול אתה, הקדוש ברוך הוא, אנחנו לא יכולים להבין את זה, אבל זה מה שאומר הפסוק. ומסבירים חכמי החסידות, מסר עצום ונפלא, שהצדיק רואה שהוא לא יכול לפעול באיזה קו זכות על אותו יהודי. הוא עולה למקום גבוה בשמיים, אומר לקדוש ברוך הוא, מה יעשה הבן אדם הזה בורא עולם? אתה בראת עץ הערה בעולם. הוא לא מצליח להתגבר, העץ הערה הוא השם. הבריאה הזאת שנקראת עץ הערה הוא השם. תעזור בורא עולם, תבטל את האחיזה של העץ הערה. ובאמת, הקדוש ברוך הוא הסכים. והוריד רוח טהרה, וירדה אש מהשמיים, ואכלת הקורבן, ועם ישראל חזרו בתשובה, והרגו את נביא הבעל. אבל זה רק צדיק קנאי שמוכן למסור נפשו על עם ישראל יכול לדבר, כמו שמסביר רבנו בעקבותי מורן. ולכן אנחנו לא בדרגה, לא כולם בדרגה של מסירות נפש, אבל לפחות צריך ללמוד מהמעשה הזה, לבקש מהקדוש ברוך הוא כל יום ויום, על הכלל ועל הפרט. טוב, נמשיך. אמרנו שבא פנחס עם הרומח באו אליו שבט שמעון, רצו להרוג אותו. אמרו חז"ל, פרחה נשמתו. מי נכנס בגופו? נשמת נדב ואביו. למה אנחנו צריכים לדעת מי נכנס לגופו? מסבירים חז"ל, ש... פנחס בשורש שלו לא נמשך לכהונה, מילא הוא לא היה כהן, מה הסיבה? <קקק> כי ידוע שמי נמשך לכהונה? אהרון ושני בניו, אלעזר ואיתמר. ומילא אלה שנמשכו, הילדים שלהם שייוולדו אחר המשיכה, יהיו כהנים. אבל פנחס היה בין הכיסאות, למה? כי מצד אחד הוא לא היה יכול לעבוד בכהונה כי הוא היה קטן מדי, ומצד שני... הוא לא נולד אחר המשיכה מאלעזר ואיתמר. אז נמצא שהוא לא נמשך לכהונה. אבל אחר שהוא גדל, ונכנסו בו נפשות נדב ואביהו, נשמות נדב ואביהו, אז ממילא היה לו כבר נשמה של כהן, כי הם כן נמשכו לכהונה. או ברגע שהנשמות האלה נכנסו בו, ממילא... היה אפשר לייחס אותו גם לאהרון הכהן, פנחס בן האזר בן אהרון הכהן, לכן הוא מיוחס גם לאהרון כביכול כבנו, בני, מרא... בני בנים הרי הם כבנים. ולכן זה מה שנתן לו את הכוח להיות כהן עולם. מה זה כהן עולם? כהן שלא נפסקה ממנו הכהונה. טוב, זה דבר שני, את התירוץ השלישי כבר דיברנו עליו. אנחנו ככה נסיים באיזה עניין שמדבר מפרשת מטות. אמרנו שנתחיל ונסיים משתי הפרשיות. פרשת מטות מדברת מנדרים, מתחילה לדבר מנדרים. כמה זה חשוב שאדם יהיה ככה שם דגש למה שהוא מוציב מפיו. שם דגש, הרבה פעמים אנשים לא שמים לב תוך כדי שהם מתעצבנים זורקים מילים שהם שמעו את המילים האלה פעם, איזה אדם שהתעצבן אז הם חוזרים על המילים האלה כמו תוקי לדוגמה כמו אינעל דיני, כן אני בכוונה לא אומר את המילה דינה, כי דינה בערבית זה דין, זה תורה אז כשבן אדם מזכיר את המילה הזאת אז הוא בעצם מגדף את התורה או שלהבדיל יותר גרוע מזה, אומר הנה על רב, אני לא ממשיך את המילה ההמשך, אבל רבק זה, זה שמיים, אתה בן שאומר את המילה הזאת, הוא מטיח דברים כלפי השמיים. והרבה פעמים אנשים לא יודעים. מה, מה אמרתי? לא אמרתי כלום, אמרתי איזה מילה בערבית. אתה לא אמרת מילה בערבית פה, חביבי. אתה גידפת או את התורה או את הקדוש ברוך הוא. לכן צריך לשים לב מה מוציאים מהפה. או להבדיל, שאדם רוצה להיות כנה עם החבר שלו, ורוצה ככה להראות לחבר שלו שהוא דובר אמת, אז הוא ככה זורק ככה בשלוף, ביקר לי, ב בספר תורה. צריך להיזהר מזה מאוד, למה? כי זה נדר, חביבי, אתה מזכיר פה דיבור של נדר. מה... יד... אה, צריך להבין, נדר זה לא סתם. נדר זה לא סתם. נדר זה דבר שיכול להזיק לאדם. כתוב שבתקופת ינאי המלך היו מאות ואלפים של עיירות ואנשים היו רגילים להיות בשבועה. כל, כל דבר היו נשבעים. אומרים חז"ל, בעבור זה שהיו רגילים בשבועה נכחדו העיירות האלה, השם ישמעו. לכן אדם צריך להרגיל את עצמו כל דבר בלי נדר. תבוא בעזרת, תבוא בעזרת השם בלי נדר. תעשה מחר את זה בלי נדר, בעזרת השם, כן? וגם אם בן אדם uh, חושש שאולי עשה איזה נדר, יש הנהגה טובה שבן אדם לפחות פעם בשבוע, שבועיים, שלוש עושה התרת נדרים ומי שלא הספיק בכלל כל השנה אז יש את ההתרת נדרים שאנחנו עושים בראש השנה ויום הכיפורים זה גם uh, בדיעבד מועיל אבל העיקר הוא שאדם לא יהיה רגיל בנדרים ושבועות והרבה פעמים אדם יכול להישבע בלי לשים לב שהוא נשבע בכלל, בדוגמאות שהזכרנו הנ"ל. אפילו משה רבנו שהוציא מהפה שלו, מכן עיני מספרך אשר כתבת, על משהו שהוא עשה, הוא היה אומר את זה, הוא רצה לסנגר על עם ישראל, הוא רצה שעם ישראל לא יקבלו חס ושלום צער ממה שהם עשו בעגל. ובכל זאת הקדוש ברוך הוא התייחס לדיבורו והוציא אותו מפרשה אחת בתורה, ואתה תצווה. וידבר השם אל משה בדרך כלל, מה זה ואתה תצווה? ואתה, אשר רבינו לא מוזכר שם. יעקב אבינו, תרפים, שיקח את התרפים, לא יחיה כנגד עינינו. הוציא מהפה, לא יחיה, רחל הסתלקה בעניין הזה. ויש הרבה הרבה דוגמאות, גם מתקופת התורה הקדושה, מהתנ"ך עצמו. וגם מזמנים שהרבה דוגמאות מזמנים של ימינו, כמה זה חשוב שאדם ישתדל לפחות, ישתדל לשמור על דיבורו מקללות, מנדרים, מנדבות, ישמור, ישתדל לשמור על פה נקי. כתוב על משה רבנו שהיה נותן כבוד לפה. וזה הכוח שהיה לו, שכל דיבור שיצא מפיו היה, היה קורה. למה כאשר הצדיק מייחס חשיבות למוצא שפתיו, אז מילא יש לו בחינה של כל מה שיוצא מהפה שלו, מתייחסים מאוד מאוד בחשיבות אליו בשמיים. אבל כשאדם הוא כזה זול ומקלל, והקללות אצלו זה בשלוף, והדיבורים הזולים אצלו זה בשלוף, אז מילא אחד כזה שכבר מתחיל להתפלל, אז... לוקחים אותו ככה בצורה לא מאוזנת, אבל אדם שרוצה שהכוח של התפילה שלו יהיה חזק צריך לשים כבוד לפה שלו. מה זה כבד פה? כבוד לפה. לכן משה רבינו נראה כבד פה, כי אני נותן כבוד לפה. לכן אנחנו ברוך השם זכינו להיקרות עם ישראל, אומר המלאך ליעקב אבינו ואתה לא יקראו שמך יעקב אלא ישראל, מה זה ישראל ישיר אל, תנצל את הפה שלך לשירה, לזמרה. אשירה לה' בחיי, אז אמרה ללוקיי בהודי, ירב עליו שיחי, אנוכי אשמח בשם. תהילים, תורה, תפילה, מילים טובות, מחשבות טובות. באת, בעזרת השם, כל מה שתוציא מהפה בעזרת השם יקרה על הצד הטוב ביותר. הקדוש ברוך הוא יעזור שנזכה בעזרת השם שישמע את תפילתנו, מה שאנחנו מתפללים ומבקשים על עם ישראל, שיזכו עם ישראל לבשורות טובות, לראות בגילוי אליהו הנביא שיבוא ויבשר אותנו עם משיח בן דוד על הגאולה, לראות את בית המקדש, יראו עינינו וישמח ליבנו. כל הצער והאיסורים שעוברים עם ישראל, בעזרת השם, יתבטלו כהרף עין, שיתבטלו המלחמות והצהרות והאיסורים, ונזכה לראות את החטופים, גם החטופים, לצערנו, שנמצאים בעזה, וגם אלו החטופים שנחטפו על ידי העץ הרע, שקדוש ברוך הוא יקרב את כל עם ישראל אליו ברחמים ובחסדים. אמן, כן יהי רצון.